תמחור זה לא ניחוש, ובטח לא מה שכולם לוקחים. אחת השאלות הכי נפוצות שאני מקבל היא, משה, כמה אני צריך לקחת לפגישה? בדרך כלל, התשובה של רוב המטפלים יהיה, בדקתי הממוצע בשוק הוא X, אז זה כך כמו כולם, והטעות הזו היא טעות עסקית חמורה. למה? כי ההצעות של כולם היא לא ההצעות שלכם, והזמן שלכם הוא לא הזמן שלהם. אז עזבו רגע את האקסלים המסובכים, הכנתי לכם נוסחה פשוטה, שתגלה לכם כמה באמת אתם צריכים לגבות כדי להתפרנס בכבוד מהשליחות שלכם. זה עובד בשיטת הנדסה לאחור. דבר ראשון, המספר שבראש, כמה אני רוצה. נתחיל מהסוף, כמה כסף אני רוצה שייכנס לבנק בסוף החודש, נטו, לכיס. בואו נניח לצורך הדוגמה, 10,000 שקל. דבר השני זה האמת על הזמן, כמה זמן יש לי. כאן רוב האנשים נופלים. הם אומרים, אני יכול לעבוד 8 שעות ביום. לא, אתם לא. מטפל או מאמן לא יכול להקשיב ולהכיל 8 שעות ביום, 5 ימים בשבוע, אתם תשחקו מהר ותיכנסו, כבר תרצו לעזוב הכל. ואל תשכחו גם שיש לכם שיווק, נסיעות, טלפונים, הכנות. זמן קליניקה נטו בערך יהיה 50% מהזמן שלכם. אז אם אתם עובדים במשרה מלאה, יש לכם אולי 20 שעות טיפול שבועיות אפקטיביות, בערך 80 שעות. עכשיו, חשבון פשוט, ניקח את היעד הכספי, 10,000 שקל ומחלקים בשעות הפנויות, שזה 80 שעות, 125 לשעה. נשמע זול, לא? אבל חבר'ה, זה המחיר המינימום כדי לחסות את הזמן. וזה לפני מיסים ולפני הוצאות שיווק, לפני שכירות של קליניקה, ביטוחים וכל הדברים האלה. כדי להישאר עם 10,000 שקל, אתם צריכים לייצר הכנסה של 15,000 שקל לפחות. 15,000 לחלק ל-80 שעות, 187 לשעות. אז מה המסקנה? אם ניקח את ה-150 שקל לשעה, כי זה מה שכולם לוקחים, אתם מפסידים כסף בכל פעם שאתם נכנסים לקליניקה. אז איך בונים מזה חבילה? אם הבנתם שהמינימום השעתי שלכם הוא 200 שקל, ותהליך ליווי 10 מפגשים עבודה בבית, החבילה לא יכולה לעלות פחות מ-2,500 ל-3,000 שקל. המספרים לא משקרים. ברגע שתעבדו לפי הנוסחה הזאת, תפסיקו להתנצל על המחיר שלכם, ותתחילו להבין כמה אתם באמת שווים, וכמה המוצר והשליחות שלכם באמת שווים. אם עדיין לא הצטרפתם לקהילת פסגה, ואתם רוצים לקבל עוד טיפים וכלים, אני שם לכם קישור בביו, ובתחתית סרטון תצטרפו ל-300 חברים בקהילה.